ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים לטקס החופה והקידושין של שירה ושל שגיא. ונתחיל את טקס החופה והקידושין עם ברכות האירוסין. סהרי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האשפים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ועשה לנו את הארוסות התיר לנו את הנשות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אם לתת דגימה לשגיא. שגיא, להרים את הנומה מהפניה של כלתך היפהפייה. ואמא גם לתת דגימה בשירה. ובטקס השוויוני שאנחנו הולכים הערב, החתן והכלה יחליפו טבעות מתחת לחופה ויקדשו זה את זה. תודה בשביל. תודה עכשיו בישראל. הנקודה שלי בטבעת זו כדת משה וישראל. ונוסיף את המילה מקודש. הרי מה זה להיות מקודשת, להיות מקודש, להיות מיועדת, להיות מיועד, זו לזה וזה לזו, לבנות חיים טובים יחד כזוג נשוי כדת משה וישראל. ולפני תחילת טקס החופה והקידושין, החתן והכלה חתמו הכתובה שהנוסח שלה בחרו בעצמם, ושם כתוב בחמישי בשבת 9 יום לחודש מרחשוון שנת 5776 במניין שנאמרים כאן בתל אביב יפו אשר במדינת ישראל. אמר החתן שגיא בן גיל ולימור לכלה, הכניסיני תחת כנפך ואגלה לך את נפשי אהבתי ואמונותיי ויהי לי לאישה כדת משה וישראל. ואמרה כלה שירה בת דוד מרק ורות לחתן, שימני כחותם בליבך ואגלה לך את נפשי אהבתי ואמונותיי ואהיה אישי כדת משה וישראל. זו הברית בינינו, נבנה את ביתנו המשותף תוך גילוי לב הדדי, פתיחות, התחשבות ואהבה. נשאר כוח מהחיבור בינינו, נתמוך ביצירה המשותפת והנפרדת של כל אחד מאיתנו למען הגשמת יכולתנו הגופנית, הנפשית והרוחנית. נחלק בינינו את מלאכת החיים כפי יכולתנו בשוויון, בהגינות ומתוך רצון כן. נחנך את ילדינו ברוח הקדמה, אהבת האדם והחי, תוך הימנעות מידות קדומות ומשנאת חינם. ללמד אותם את יופייה וחוכמתה של היהדות. נכיר להם את ההיסטוריה והמסורת של עמנו ותולדות משפחותינו,
וללמד איתם ומהם. יש בנו תקווה שנדע לגבר על ימים קשים, ושנמצא את הכוח להבין ולסלוח, למחול זה לזה על המגרעות החולשות ומצבי הרוח, ולעמוד זה לצד זה, שנדע להקשיב ולהיות רגישים, כדי שנחזק איש את רעהו ונתחזק באהבתנו, והכל שריר וקיים. שירה ושגיא, זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. היום שבו אתם עומדים מתחת לחופה כאיש ואישה, כאדם. הרי לא מזמן קראנו בתחילת ספר בראשית, ויברא אלוהים את האדם, זכר ונקבה ברא אותם, אבל אדם אחד. ואז פרק ב' מספר לנו שהאישה נפרדה מהאדם ונבראה מהצלע, ומאז כל אחד הלך לדרכו ומחפש את החסר. וכאשר אתם עומדים מתחת לחופה כאיש ואישה, אתם נהפכים שוב לאדם, כאשר אתם משלימים כל אחד את חיי השני. ולכן נאמר לא פחות מ3 פעמים בשבע ברכות, יוצר האדם אשר יצר את האדם, והאדם זה בעצם אתם. ויותר מאוחר בשבע ברכות נאמר את המילים אהבה וטובה, שלום ורעות. מתחילים עם אהבה רומנטית, ואם ירצה השם מגיעים לרעות וחברות עמוקה אשר תלווה אתכם לאורך כל חייכם. אנו תפילה שתשכילו להגשים את דברי הכתובה, איחולים, השאיפות שלכם, ושהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מעשה ידיכם, כן יהי רצון, ונאמר אמן. ונמלא את הכוס השנייה לשבע הברכות, כפי שכתוב, כוסי רוויה, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, בתקווה שהכוס המשותפת של שגיא ושל שירה תהיה תמיד מלאת שמחה ואהבה כל ימי חייהם. סברי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ולברכה השנייה נעביר את הכוס לסבא של שגיא לזד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ולברכה השלישית נביא את הכוס לאביו של שגיא לגיל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. לברכה הרביעית אנחנו מעבירים את הכוס לדוד אביה של הכלה של שירה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. ונביא את הכוס לברכה החמישית לרותי אמא של שירה. שוש תסיס ותגל הכרה וקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון ובניה. שמח תשמח רים אהובים כשמחך יוצאך בגן עדן מכרם
ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, דצה וחדווה, אהבה וטובה ושלום ובריאות. מהר אדוני אלוהינו יישמע ביהודה ובחוצות ירושלים כל הששון וכל שמחה, כל החתן וכל כלה, כל מכלת חתנים מחובתם ונרים משתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. נתן גם לבת זוגך אשתך. כפי שקיבלתם ממשפחותיכם, גם תנו להם, לאלה אשר משתתפים בשמחתכם. ויש זכות גדולה שסבא וסבתא נמצאים כאן מתחת לחופה איתנו. מזל טוב. וגם מגיע מחיאת כפיים לעדים שלנו, ניתן להם גם לשבות. ואנחנו מגיעים לחלק האחרון של הטקס, שהוא כמובן שבירת הכוס. על פי מנהג ישראל שוברים את הכוס לזכר חורבן בית המקדש. אך הייתי רוצה להרחיב את המשמעות של שבירת הכוס. הרי היום אתם משלימים כל אחד את חיי השני. אך שבירת הכוס מזכירה לנו שבכל זאת לצערנו העולם שלנו רחוק מלהיות שלם. ואנו תפילה שהשמחה והשלימות שהן מנת חלקכם תהיינה לכל עם ישראל, לעולם כולו, ושתהיה לכולנו שנת ברכה, שנת שלום. עוד ישמע בהרי יהודה, ובחוצות ירושלים. עוד ישמע בהרי יהודה, ובחוצות ירושלים. כוס ששון וכוס שמחה, כל חתן וכל כלה. כוס ששון וכוס שמחה, כל חתן וכל כלה. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי.